ערב שבת שלום. האמת, תודה רבה לכם. כל שבוע יש אצלנו באמת הרבה חיילים בקהל, והשבוע החלטתי להקדיש את דברי הפתיחה, את הפתיחה שלי לצבא, את המונולוג של הצבא, ונתנו לי פה, זה פיקוד צפון, חופ צפון, זה בשבילך, מאמי. אוקיי? לא, באמת, אין כמו הצבא הישראלי. באמת שיש בצבא כל כך הרבה יחידות. עכשיו, אחת היחידות היותר סבבה שיש לי נגיעה אישית אליה, כי חבר טוב שלי, אסף, משרת שם, זה יחידת המסתערבים. אתה רואה משקיעים, מגדלים זקן, גלביות, מאפרים את עצמם, עניינים. עכשיו, מה הבעיה? הערבים עולים עליהם בשנייה. זה מבאס, אתה רואה כזה ערבי בעז עובר ליד מסתערב, והוא כזה משקיע ערבי עושה לו, אה, דובדבן, מה המצב אחר? זה ידר. נפל לך מהזקן, יא מעפה, נפל לך מהזקן. עכשיו, תודה. עכשיו, למה זה ככה? למה מזהים בקלות? תחשבו פעם, בדור הפלמ"ח, היו לוקחים, היה מסתערבים כבר אז, והיו לוקחים את כל העולים החדשים מארצות ערב להיות מסתערבים. עכשיו, זה היה סבבה, כי הם גם דיברו ערבית, הם גם התאימו במראה, לא עלו עליהם, היום מי יודע ערבית? רק אשכנזים חננות עשו 5 יחידות. פלא שעולים עליהם, אתה רואה בסטה בשכם מלא ערבים, פתאום אתה רואה איזה בלונדין עליהם כחולות וכפיה עושה להם, מרחבה, שוף הדי אל יהוד, יתמח אל יהוד, אנא ערבייה. עכשיו, זה לא עובד. תחשבו, זה היה הפוך, תחשבו לערבים מסתיהודים. היינו עולים עליהם ככה. היית יושב כזה בית כנסת יום כיפור, בא לך איזה אחד שחום עם כיפה, כבר הגיעו אבינו מלכנו, תקעו בשופר, צריך מניין, אח שלי, צריך מניין. אבל היום זה צבא אחר, היום זה צבא אחר, יש גם פלאפונים בצבא, שזה מוביל למצבים מגוחכים, באמת. אתה רואה כזה מפקד, שחק את הקשוח מול המחלקה שלו, פתאום קבל טלפון מחברה שלו, איזה פדיחות. זה כזה, חיילים, תטיסו את העיניים, אף אחד לא מסתכל עליי, אף אחד לא מסתכל עליי. חיילים! שנייה, חיילים! היי צ'וט, שמה נינים? אני יכול לחזור אלייך? אני פשוט, החיילים מטיסים את ה... סתם את הפה! לא, נשמה, דיברתי לחיילים, לא את. לא, זה לוקי, המפגר, עשה ויץ עכשיו, לא במקום. תודה נשמה, ביי מאמי, תודה. יש פה גם המון בנות, איזה חמודות, בנות בצבא זה גם הורס אותי. אתם יודעים, עושות טירונות, יש לכם את התמונות על העץ? נכון? יש את המקיות עם הכובע דיסטנס, עם המשפט הכי מטומטם, נראה לך שאתה מדבר עליי, ככה, תמיד. עכשיו יש גם את סרטי ההדרכה שעושים לבנות בבקו"ם. ראיתם סרטי הדרכה כאלה? שמה זה נראה כאילו הצבא זה בעצם מתנה. הייתי ילדה טובה, עקבנו אחורה, קחי גיוס. באמת. זה אתם מתחילים קריין כזה, יום הגיוס הגיע. לא. היום תהי חיל בצבא הגנה לישראל. אתה רואה אחת כזו בשיא השמחה, יוני, כל כך מאושרת. בגיח לבסיס הקליטה, תבריא שרשרת חיול, הכוללת בין היתר חיסון. יש כאלה יפרשו את החיסון, לא נכון. עוד אחד. הגעת לשלב הרעיון האישי, שם ישאלו אותך איך את רוצה לשרת. אני רוצה להיות מדריכת חי"ר. שובצת כפקידה בקריה. שם תעשי תפקידים מגוונים ומעניינים. שונא את הרב סרן הזה. לעתים בדרכך לבסיס תפגשי בשוטר צבאי. אל תיבהלי משאלותיו המביכות במקצת. מה זאת אומרת למה לא מגולחת? הקפידי לענות תשובות הגיוניות. החלפתי גלולות, זה מה שקורה. יש פה גם רס"ר, ראיתי. אתם יודעים שהטראומה הכי גדולה שלי מהצבא זה הרס"ר. באמת, אני היה לי רס"ר, הוא נתן לי הוראות לא הגיוניות. לא הבנתי איך אני אמור ליישם את זה, באמת. יום אחד ניקיתי מעלית בבסיס, עכשיו תקשיב אותו מה הוא אמר לי, זה קצת קשה, אתה חושב, אתה מבין כמה זה מפגר. הוא עושה לי, מילר, כשאתה מנקה את המעלית, תנקה טוב טוב בכל קומה. 4, 3, 2. לא, זה יציאה קשה, אני רואה פה כמה מתקשים. לא, וואלה, לא הגיוני. זה קשה, אני יודע. משהו יותר קל, בסדר? יום אחד הוא שלח נהג להביא ציוד מחיפה, חוזר נהג לבן כולו אומר לו, רס"ר, עשיתי תאונת דרכים, עושה לו, אה, עשית תאונת דרכים, נשבע לך לא, נסעתי לתומי, פתאום נכנסה במשאית, הוא מסתכל בסיר הציוד ואומר לו, אני אמרתי לך לנסוע לתומי? אני אמרתי לך לנסוע לחיפה, הגעת לתומי? תודה. אבל היציאה שאני בחיים לא אשכח, יום אחד, 2 בלילה, הפילו לי תיק להעיר את הרס"ר, איזה פחד, 2 בלילה להעיר אותו, לא ידעתי איך עושים את זה, הייתי בפאניקה, אמרתי, הוא יהרוג אותי. בסוף אין ברירה, אני מתקשר אליו בפאניקה, 2 בלילה, הוא עונה לי כזה, הלו! אני אומר לו, רס"ר, מה זה, אני מצטער, הערתי אותך, מה עושה לי הדפוק? לא, זה בסדר, הטלפון צלצל ממילא. עכשיו, האמת, יש גם בצבא את הקטע של הלהקות הצבאיות. עכשיו, יש חילות, התפקיד של הלהקות זה בעצם לפאר את החיל. למשל, באמת, חיל שריון, יש להקה ששרה, השריון נעשה היסטוריה, מפארים. חיל הים, אנשי הצפרדע, אנשי הדממה, מפארים. עכשיו, יש חילות שאין להם להקות, כי אין מה לפאר. לא, להקת חיל אפסנאות, מה ישירו? קבלו את צוות פיקוד אפסנאות, אתה רואה אותם כזה...
שק שינה, שק שינה, תזדכה על שק שינה, פה לפה אל תצלבה ותחתום על מדבת. היי! או למשל, או למשל לחיל מודיעין. באמת, אני הייתי בחיל מודיעין, הייתי מת להתקבל להקת חיל מודיעין, אין להקה כזאת. הכל סודי, על מה הם ישירו? תראו להקה כזאת. כמו למשל. אבל אני מת לראות צוות הווי מטבח. אני מת לראות, אתה רואה כזה כמה טבחים ליד סירים, צוות הווי מטבח. אתה טבח, אין שקשוקה, אין מטבוחה, יש רק גבינה עם זיתים. אתה טבח. הערב, תודה רבה, הערב, יש לנו תוכנית, באמת, יהיה כאן מצעד יופי כזה שאני לא חושב שאפילו שום תחרות יופי לא ראתה. יהיו כאן שתי אנשים ללא ספק הכי יפות בארץ, מירי בועדנה ואילנית לב. תהיה כאן בלונדינית מקסימה שחוזרת עלינו אחרי לידה, דנה ברגר. תהיה כאן עוד בלונדינית מקסימה שחוזרת אחרי לידה, דנה דבורין. וגם כולנו התרגשנו לשמוע שיש לנו חבר'ה נציגה חדשה ב-MTV, והיא גם תהיה כאן בתוכנית, בקי גריפין. אבל קודם כל, אם מדברים על יופי, איך אפשר להתעלם מהמועמדות הסופיות של תחרות מיס קורדיסטן שנת 76? גלעד והמספרים! כמו שראיתם קודם, דיברתי על צבא, וגם שלושה חברים טובים שלי התגייסו השבוע לצבא, סיימו טירונות, קבלו את שלישיית פרוזק! מה? סוף טירונות, אה? כן, מה זה? תגיד, מה אתה הולך לעשות בצבא? אני הולך לעשות תפקיד קרבי. איזה תפקיד? צלם חתונות. מה, אתה דפוק? אתה אין תפקידים כאלה בצבא. למה, מה אתה הולך לעשות בצבא? די-ג'י. בוא'נה, אני הולך להמשיך את המסורת הקרבית של אבא שלי. מה הוא עשה? לא התגייס. מחלקה שלוש, כנסו לשלשות! בוא, לא, תיכנס. לא ככה, זה לא שלשות, זה שתיים, זה שלשות, ידפו. אוקיי, צודק. חייל, תן לי הקשב. מאיפה אני אתן לך? כן, תן לי הקשב, מה אכפת לך? אל תהיה קמצן, תן לו הקשב. חייל, תן לי הקשב! תן לו, יביא לנו מכות, תן לו. עזב אותך, מאיפה אני אביא לו עכשיו? אין בעיה, חייל. חייל! אני? כן, קבל את המפקד שלך. מה זאת אומרת? קבל את המפקד שלך, חייל! גבירותיי ורבותיי, קבלו את המפקד! הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול! מתבטחים, אה? עכשיו אני הולך לקרוא לכם את הצורה עם פעילות גופנית. תתחילו עם מתיחות. אני יכול להתחיל למפקד? ברור, חייל. סבתא שלך מתה. אני לא מאמין. בונה, בונה, הבאתי בראש לסבתא שלך. ראי, אחלה מתיחה. לא, באמת הבאתי לה בראש. בנקש קשר! מה אתה מדפיש מעצמך? אתה יודע שאבא שלי היה בסיירת מטכ"ל? באמת? כן. כמה זמן? 5 דקות. מה, מה קרה? הוא נפגע. מה, בהתקלות? לא, קראו לו שמן. יואו, זה... אתה לא מאמין, איך הוא נעלם, אתה לא מאמין. חיילים, עוד מעט אנחנו יוצאים למסע קומטה. מישהו מכם יודע מה זה נועל מסע קומטה? כן, הוא. דבר, חייל. מי שמסע קומטה, מי שמסע קומטה, שיחזיר אותה. ליצנים, אה? חייל. אני? כן. אתה שומר בשמירת לילה. פתאום מגיע לך דמות חשודה, מה אתה עושה? קודם כל אני מתעורר משינה. נכון. נגיד שהתעוררת משינה ובאה דמות החשודה, מה אתה עושה? שוטף פנים. שטפת פנים הדמות מולך. מולי? כן. כוס תה קטן. נכון. צרבת. שתית תה, ועכשיו? הולך לבית כנסת, תפילה. נכון. התפללת. נו? תפילת שחרית, זה ארוך. התפללת, גמרת ויצאת, חייל, מה אתה עושה? יצאתי? יצאת. שבת שלום. שבת שלום, כבודו. שבת שלום, נשם. תרגיש טוב. שבת שלום, המפקד. שבת שלום. עזב אותך! בסדר, מה? קמת, שטפת פנים, שתית תה, יצאת, התפללת. עברו כבר 6 שעות, חייל, מה אתה עושה? עברו 6 שעות? כן. אה, זה כבר לא משמרת שלי. כן, מה אכפת לנו? שאלות שיש לו גם כן, המפקד. תפוג לגמרי, אה? אתם מצחיקנים, אה? כן. אז יש לי הודעה בשבילכם. את כולכם, כן, אני שולח לשרת בלבנון. בלבנון? יש, נוסעים לחו"ל!
ערב טוב. ברוכים הבאים לתוכנית מדברים עם גרגורי, שבה אנשים מדברים, וגרגורי זה אני. והשבוע בתוכנית פינה חדש, שפץ בית, בה אנחנו הולכים ומשפצים בית של חברים טובים, והכל על חשבוננו. והיום נראה לכם איך שיפצנו חדר אמבטיה של חבר טוב אמיר מרינסקי, שממשיך לדבר דיבור נגוע. פינת שפץ בית, שימו לב. כמה כיף לשפץ חבר. ועכשיו אני שמח להזמין זמרת ושחקנית דנה בורגר. די, די, שטוטה. ערב טוב, דנה. לפני שנתחיל, בואי תגידי תודה שאת פה. תודה. בבקשה. דנה, אחד שירים יותר יפים שלך זה אתה בא והולך, אתה לא נשאר. מאיפה גנבת שיר זה? אני לא גנבתי אותו, אני כתבתי והלחנתי אותו בעצמי. מוזר. יש לי פה קטע משיר אוריגינל, ממנו גנבת בלי בושה, אתה בא והולך, בוא נשמע. בבקשה, אחד לאחד, אתה בא והולך. לא, אתה טועה, זה בכלל שיר עם רוסי. ממש לא קשור אליי, זה ממש לא... אין קשר. אתה טועה. אתה טועה. זה מילה חדש. חדש. גרגורי לא מכיר מילה זה. דנה מפסיק, משתמש מילה זה. דנה, את מופעת בסדרה עניין של זמן. בעלך סיפר לנו שאת יכולה לשיר שיר נושא מסדרה זה ברוסית. מה? בעלי אמר כזה דבר? תתפלאי, מה אפשר לומר שחבר של גרגורי דימה מגיע לביקור עם פלייר ומפתח שוודי. הרבה דברים. קדימה, דנה, קחי את הבללייקה, פנקי אותנו ברוסית. לא, לא, סליחה, גרגורי, אני באתי לפה לשיר שיר שלי, אני לא באתי לדבר ברוסית ולא לשיר ברוסית, זה קצת מוזר כל מה שקורה פה, אוקיי? אנחנו נצא להפסקת פרסומות של דקה, ואחרי זה דנה תסלסל ברוסית. פרסומות. חזרנו לפרסומות, דנה כבר עם הבללייקה, קח אותו לאט את הזמן ברוסית. Я хочу, что то меня зман, как дела, работа, вахуть. Добрый вечер, вахуть, браво, браво. Ну, а я хоть как каше, Дана? Дана, им анахну мы добрым, а седра нянчил зман, ספרי לנו מאיפה גנבת רעיון לסדרה. דנה, סדרה עניין של זמן גנובה קופי מסדרה מקורית ששודרה לפני כמה שנים. בוא נראה קטע מסדרה מקורית. К сведению некоторых, хлеба отчислять больше не буду. А в карауле отстоять в пользу советской власти отстаю. Эхад ле эхад, Вайцман. Дана шигат ле пой в этой тагам хавила. Дима, махнись с хавила шел Дана. Махнись, махнись. Мазы хавила зе? Зато бата ктана шели Лия. Они локахат тут айти ле кол маком. Лия, зачем лотов? Бон икрала Людмила. דנה צוחק על גרגורי? לא, לא, אבל אתה יודע, זאת הבת שלי, מה פתאום לודמילה, מה קורה פה לזלזל, זה כאילו מתחיל להיות קיצוני. דנה? שתות הכל שמניב זו ברזיין, שתות הכל שמניב זו ברזיין. תרזיין לי בובת בבושקה, יאנטיקה, תדעי בובושקה. שתות הבבושקה? נה בבושקה, נדעי נדעי דנה בורגה זינינגה, נה בורגה זינינגה, נדעי בורגה קטינה, נדעי. איזוויני, איזוויני, איזוויני. דנה. איזוויני.
גרגורי. אני בירכתי דנה לרגל מופע חדש ושאלתי מה תשאיר לנו. אני אשאיר לכם שיר חדש מתוך התקליט החדש תוך כדי תנועה. זה שיר טוב או ג'ורה? טוב מאוד, ממש טוב אבל. זה שיר טוב. מבטיחה. את מכירה סיפור דנה נמה דנה קמה? מכירה. אז דנה קמה לבמה ושרה שיר ג'ורה. לא. מה לא? שיר טוב. שיר טוב. כן. קמה ושרה. לא, אני אשאיר מפה, בסדר? אני ככה אני אוכל להיות קרובה לליה, אוקיי? אין מה לדאוג, דנה שרה, גרגורי שומר על לודמילה קטנה. לא. אין מה לדאוג. לא, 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 אני לא שרה משם, אני שרה מפה, אני לא זזה מפה, ואני אשמור עליה וגם ישיר, בסדר? אנחנו נצא להפסקה פרסמות של דקה, ואחרי זה דנה תשיר מבמה, בלי להתווכח ובלי ברכיים. דימה, אתה... טוב, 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 לא, בסדר, בסדר, אני ישיר משם, רק תעשה לי טובה. תשים עליה עין, טוב? גרגורי שומר על לודמילה. דנה בורגר, בבקשה. אמא כבר על במה, דוד גרגורי שומר על לודמילה קטנה. לודמילה נותן כבוד לדוד גרגורי. תעשי קוקו. קוקו. ועכשיו, זוכרים את חיים אכט, האיש שמדבר על תאונות דרכים, מפחיד את כולם. מסתבר שהוא התקבל להנחות עכשיו תוכנית חדשה, בערוץ חדש, לא תאמינו איפה, שימו לב איפה חיים אכט הולך להנחות. שלום ילדים, שלום שלום, ברוכים הבאים לששטוס. לא תאמינו, לא תאמינו מי הגיע להנחות איתי. אתם מעריצים אותו, הוא העליל לילדים כבר שנים, אתם לא הולכים לישון בלי הקלטות שלו, אז קבלו את כוכב הילדים, במחיאות כפיים סוערות, חיים אכט. שלום ילדים, שלום גוזלים, שלום טרוריסטים קטנים, אתכם למשטרה. חיים, בוא פשוט ספר לילדים, מה יש לנו היום בתוכנית? היום ילדים יש לנו תוכנית חגיגה לעיניים, או כמו שסבתי נהגה לומר, מן הזוי נקית, מן הזוי דשמיר. פה בעברית, גם אוגר צריך כרטיס חוגר. טוב, בוא נעזוב את זה, ופשוט מה אנחנו הולכים לראות? מיד אני הולך להראות לכם גוזלים קטנים, איך הסרטים המצוירים שאתם כל כך אוהבים הם בעצם פצצה מתקתקת שמשחיתה את הנוער. שימו לב לסרט המצויר הבא, סרט על ציפור שעושה מיפ מיפ, שימו לב. עיניכם הרואות אינן טועות. אותו מיפ מיפ רץ במהירות 140 קמ"ש בלי חגורה ובלי לתת זכות קדימה. מיפ מיפ, אתה רוצח, אתה טרוריסט, אותך למשטרה. ובעודי מדבר דנה, שימי לב, דוגמה חיה להשפעת מיפ מיפ. הנה ילד קטן שראה את הסרט ועכשיו הוא יוצא לדהור בכבישים לזרוע ארז וחורבן. מה המהירות ילד? לאן אתה ממהר? ילד, אתה טרוריסט, אתה פושע. אותך למשטרה, ילד. חיים, נראה לי שאתה פשוט קצת מפחיד פה את הילדים, אז אתה יודע, הילדים באו לשחק ולשמוח, בואו נעזור פשוט מיפ מיפ. אני יודעת. יש לנו גם את פופאי. יש לנו את פופאי, פופאי המלאך. נכון. או ביידיש, פופאי דה סיילור מן טוט טוט. בואו נראה קטע. עיניכם הרואות אינן טועות, שימו לב מה אנחנו רואים. יושב פופאי בבית, מרגיש חלש, צריך חיזוקים. צריך חיזוקים, יידרדר לעשב הירוק, והנה פופאי חזק, טם טם. פעם אחת עשב, פעם שנייה עשב, והנה פופאי ואוליב כבר מגלגלים פילטרים בערב בדירה. ואז מגיעות הזיות, ושמגיעות הזיות גם פלוטו נראה להם דולפין. ובעודי מדבר, הנה עוד סטלן פרוע שמושפע מפופאי ולא רואה בעיניים. אותו דלוק, האקסטה משתוללת לו בראש, נכנס לסרטים וכך יוצא לכביש. אדוני, הסטלה תהרוג אותך. אתה דלוק, אדוני, יחד איתי. אתה טרוריסט, אתה פושע, אותך לא יודע אם שמעתם, ב-MTV הולכים לעשות עכשיו סדרת תוכניות בסגנון ריל TV, שבהן בין השאר הם הולכים לשדר איך בחורים מתחילים בחורות בפאבים, בדיסקוטקים, במועדונים, כל מיני. עכשיו זה חשבנו על זה, שזה רעיון שמתלבש בול על המנחה הישראלית החדשה ב-MTV, שדרנית הספורט בקי גריפין. היא תשלב את הידע שלה משידורי הספורט בתוכנית כזאת, ושימו לב איך זה ייראה. בבקשה. טוב, אנחנו כאן בפאב המדוזה בשידור ישיר מעבירים לכם את הניסיון של אלי אמזלג להתחיל עם בחורה בפאב.
לצידי פרשננו הרצל מיפתא. הרצל, מה אנחנו יודעים על אלי? האל ימזלג, הוא בחור טוב, לא פימפם הרבה זמן, הוא חוזר אחרי תקופת יובש ארוכה מאוד. כמה ארוכה? בוא נגיד ככה, הפעם האחרונה שהוא נתן בראש, מני בגר היה תגלית השנה ברשת ג' אני מאוד מקווה בשביל אלי שהוא יקיש במשמיש הלילה. כן, בערב אלי ינסה להתחיל עם לא סתם בחורה מחכה לו כבר ליד הבר, מרב שוקרון. הרצל, מה אנחנו יודעים על מרב? מרב שוקרון, כוסית ליגה לאומית, לא סתם אלא אחת שנותנת ובגדול! מה זאת אומרת נותנת ובגדול? בוא נגיד ככה, בקי, אם כל מי שהיה איתה עד היום היה מצביע מצנע, שרון לא היה ראש ממשלה. כן, והנה זה מתחיל, אלי ניגש למרב, בואו נראה מה הוא יעשה. תראה, את מוכרת לי מאיזשהו מקום. מתאים לך לבוא לברד? סלם אפרים. אומייגוד! בום און דה פייס, התרסקות אותם! סלם אפרים! כן, אלי מקבל תשובה שלילית, וזה קורה בשלב כל כך מוקדם של הערב. אבל שימו לב למהלך הבא, אלי מתיישב ומסמן לגרשון, החבר הכי טוב שלו, שילך על מרב במקומו. הרצל, מה אנחנו יודעים על גרשון? גרשון, אנחנו יודעים, שחקן גדול, אבל הוא לא במגרש הביתי שלו, הוא מדמיך לריקודי עם, אבל הוא תותח. רק שבוע שעבר הוא השכיב שם שתי תאומות זהות בריקודי עם, הבן אדם כלי, אהוב הבנות, לא סתם קוראים לו שם באלה הידיים. אבל עם כל הכבוד, בקי, פאפ זה לא ריקודי עם, מאוד מעניין, how it fits in. תגידי, קושקוש, את רוצה לרקוד איתי צדיק את אמר, יפרח, יפרח, צדיק את אמר, יפרח. Oh my god, מה הוא עושה? What the fuck הוא עושה, צדיק את אמר? הוא הולך להתווסק, בקי. הוא לא יגמור עם תאומות זהות בלילה, הוא לא יהיה במיטה עם ארבע ציצים נראים אותו דבר. No, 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 no. אז מה, אולי... נקפוץ אליי הביתה, נרקוד צדיק התאומה. אומייגוד! גרשון הולך לתת בראש הלילה! גרשון הולך לפמפם! גרשון הולך להדביל את הסוכריה ברוטב, בקי! כן, אין ספק, וזה קורה בדקה ה-23, מהלך מדהים של גרשון, והעסק גמור, וזה לא היה צפוי. כן, זה לא היה צפוי, אבל זה מה שיפה בפאבים בתל אביב, שום דבר לא צפוי, יכול לבוא דודי בנסר, לצאת לבד, יכול לבוא ססי משמש, וגם הוא יצא לבד, זו דוגמה לא טובה, ססי משמש אחרי הכל, אבל העיקר, הכוונה, אני מצפה ל-good thing tonight. איזה ערב דרמטי כאן בפאב המדוזה, שיקופית חסות, ומיד אחרי זה, מילות סיכום. ההתחלה של אלי ומרב בפאב משודרת בחסות מייפה קולוני. יצרנית מייפה קולוני בטעם תפוח, מייפה קולוני בטעם מנטה, ומייפה קולוני בטעם נוטרקי יוון. צפינו בערב מדהים עם תוצאה לא צפויה, מילות סיכומיות. כן, ערב מדהים ללא ספק, זה היה הערב של גרשון, הוא שיחק אותה בגדול, וכמו שזה נראה כרגע, גרשון הוא זה שיקיש במשמיש הערב, הוא זה שיפצח את הפקן, הוא זה שירטיב את הסממית. ומה לגבי אלי? כמו שאני רואה את אלי, כנראה שהוא יסיים את הערב לבד עם נקע שבע מול ערוץ האופנה, ויחשוב על בין הידיים, that's sport, בקי! עד כאן אנחנו מסיימים את המשדר המיוחד הזה. תודה להרטל מיפתא. תודה רבה, בקי! לילה טוב. לילה טוב. חזרנו, אנחנו עם מירי ועודנה וילנית לוי, ואנחנו הולכים למצוא למירי את בחור חלומותיה ולהגשים גם למישהו פנטזיה. מאחורי המחיצה יש שלושה בחורים, אוקיי? את מוזמנת לשאול אותם שאלות שהכנו לך מראש ולבחור את נסיך חלומותייך. אילנית, את יכולה לעזור לה וגם הקהל יעזור. הנה השאלה הראשונה, תפני אותה לכל מועמד. בבקשה. אני מאוד אוהבת סרטים. מאוד חשוב לי לדעת מה הסרט שהכי דיבר אליך. איזה מועמד? אחד. אחד. ללא ספק, הסרט שהכי השפיע עליי זה רוקי 4. כאילו כל הסדרה טובה. אבל ב-4 יש דרגו הרוסי שהוא מסמל את ההוראה, ורוקי שהוא הטוב. וזה שהוא בצ'וב בסוף מוחא כפיים לרוקי, אותי זה ריגש. רוקי 4, אוקיי? אוקיי. מועמד 2, אותה שאלה? תראי, אני לא מת על קולנוע. דעתי להוציא 33 שקל על סרט זה בזבוז. זה המון כסף. הייתי נשאר בבית בכיף. יש לי סרט כבר 10 שנים, אני מחזיק אצלי, ספיחס. אפשר לראות... בסדר, תודה, מועמד מספר 3. תראי, אני בן אדם של סרטים רגישים. הסרט מאוד מאוד נגע בי וראיתי אותו פעמיים ובכיתי, הוא על תמונה ורגישות. וללא ספק, הסרט של הבמאי אלמודובר, הכל אודות אימא,
וכמובן, כחול של קישלובסקי. סרטים רגישים, את יודעת. תודה רבה. אוקיי, אלו, אז היה לנו רוקי, היה לנו ספיחס בבית, וסרטים רגישים. זו השאלה הבאה, בבקשה. אוקיי, השאלה הבאה. אני אוהבת מקומות רומנטיים. אם נצא ביחד, לאיזה מקום רומנטי תיקח אותי? מועמד מספר אחד. הייתי לוקח אותך למועדון לולו בטבריה. יש שם סנוקר, בנים משחקים, הבנות יכולות לעודד. אוקיי. יש שם כל יום בעשר יפקות בוץ, בנות. נהדר. מה זה שוות? מועמד שתיים, בבקשה. לפי הכי כיף בבית. נגיד יוצאים לפאב, רק בגלה ובירה זה כבר 50 שקל. נגיד, אני משלם עלייך, אז אני שם 50 עד 50 כבר 100 שקל. עוד טיפ 110 שקל ועוד חרם, עוד לא התחלנו לאכול. מה חרם? לא. אוקיי, מועמד מספר. רגע, מה אתה מציע? אבל מה מקום רומנטי? מציע שנשב בכיף בבית, יש לי פיצוחים, נראה ספיחס. שלוש, אותה שאלה. יש אי קטן ליד זנזיבר. מדהים, עם חוף קסום ועצי קוקוס. נוכל ללכת לשם, אני אזכור איזה בקתה קטנה, אחר כך נלך לאיזה ארוחת ערב מדהימה ליד הים, משם בלילה אפשר לעשות איזה מסאז' עם שמנים ארומטיים לזוג. אוקיי, אז היה לנו ככה, היה לנו את מועדון לולו בטבריה, יפקות בוץ, היה לנו בבית לראות ספיחס, וזנזיבר. אילנית, מי בינתיים הכי נראה לך? אני, מאמי, מועמד שלוש, זה כובש. זה הגבר האידיאלי, לפי רגע, אבל בסדר, יש עוד שאלה, יש עוד שאלה, יש עוד שאלה, שאלה אחרונה. לא לשפוט על פי סתם. אני מתנצלת, אבל בבקשה. ולסיום, אם היית חיה, איזה חיה היית? רוקי. אחד? תראי, אני לא יכול לפרט, כי זה טלוויזיה, אבל החברות אמרו לי שאם הייתי צריך להיות משהו, הייתי צריך להיות שפן. אני לא יכול להגיד למה, אבל כן, שפן. לא סתם שפן, שפן של דורסל. טוב, די, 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 מה נראה? שתיים אותה שאלה. החיה שלי זה צב. הבית כבר עליך, לא צריך לצאת, לא צריך לבזבז. אני מכניס תוך שני הראש בפנים, רואים ספיחס בזולה. שלוש אותה שאלה. אם הייתי חיה, הייתי דולפין. זאת חיה שמשלבת בתוכה גם... זאת חיה שאני הכי אוהבת, דרך אגב. יו, בוא נעזר, זה ממש... אוקיי, אוקיי, אז בואו נבחר. אוקיי, אמרתם את שלכם. אילנית, את כבר בחרת בעצם. אני בחרתי את שלי. עכשיו יש לנו את הקהל. קהל, מה? יש לנו אחד, יש לנו... הופה! הופה! אילנית, מירי, על מה את הולכת? תשמע, ממי. קודם כל הוא כבש אותי, זאת אומרת, ואם אילנית גם נותנת אוקיי, והקהל נותן אוקיי, אז מועמד מספר שלוש, לקח ביקר. שיחקת אותה. ואני רוצה להראות לך, אבל, באמת, אני רוצה להראות לך במי לא זכית, אוקיי? לא זכית. לא זכית באסף גלבוע, סטודנט שנה שישית לרפואה באוניברסיטת תל אביב, גר בסביון נצר לשושלת אייזנברג. לא זכית באורי להב. טייס בחיל אוויר, שותף בחברת פרסום לר, ברניצקי שלמון, גר בכפר שמריהו בעל טור בידיעות אחרונות. זכית בבני ברוכין, משלים בגרויות, אינסטלטור. לא יפה, איזה תשובות, איך היו? הוא גר אצל ההורים עם אחיו באותו חדר. באמת, יש לכם אחלה דייט. מירי בודנאל, אנחנו נלווה אתכם בדייט הזה, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. תשארו לרייטים. רגע, בואו. לפני שנפרדים, יש משהו שאני חייב לברר. בסוף השבוע אני קראתי משהו באמת שלא האמנתי. אסי וגורי, החברים הכי טובים שלי, נפרדים. אסי וגורי, בשר מבשרי, דם בדמי, לא אומרים לי כלום. הרמתי לטלפון, הם הבטיחו ששבוע הבא הם יגיעו לכאן לאולפן וידברו על הכל, יעשו איתי מה שאני רוצה. אבל בגלל שאני יודע שאסי וגורי, מה לעשות, זה צמד חם. צמד חם מעניין את כל תוכניות הטלוויזיה, ואנחנו פוחדים שאיזו תוכנית תבוא ותחטוף אותה לפנינו, החלטנו לוודא שזה לא יקרה, אז עשינו איזה סוג של מעשה שאף תוכנית בעצם לא תקרא להם. חבר'ה, אני ממש מתנצל, פשוט אני לא יכול. מה זה? אבל למה אתה? קצת מוגזם. חבר'ה, זה לא מוגזם, אני מכיר אתכם, אתם תלכו לכל תוכנית אפשרית. זה לא מוגזם, אם זה לא מוגזם, אז מה מוגזם? נשמה, אני אוהב אותך, אבל המקצוע קודם לכל. באמת, אתם רק אצלי, לא תלכו לאף תוכנית, יש לכם 30 הופעות אחרונות, על כל מדברים אצלי, רק אצלי. רגע, הוא לא יודע על יאיר לפיד ביום שלישי? מה זה? מה זה? מה זה, על מה אני לא יודע? לא, לא עליך. מה?
על מה אני לא יודע? מה זה? על מה אני... יהיה בסדר, רק אצלי, רק אצלך. רק אצלי, רק אצלי, שבוע הבא נשתולל איתכם כהוגן. תודה רבה, חבר'ה. מי שרוצה לצלם את אסי וגורי, יש פינת ליטוף עם גורי. אפשר להאכיל אותם בוטנים. לילה טוב, תודה לכל מי שהיה כאן.